את לא צריכה להישאר לבד עם המילים. מרכז סיוע לנפגעות ולנפגעי תקיפה מינית השרון, 1202 מכל טלפון, קו סיוע לגברים, 1203. בימים שהכי טוב להיות בבית, יש כאלה שבשבילן ובשבילם הבית הוא המקום הכי לא בטוח. אנחנו כאן כדי להקשיב, להאמין, לסייע. מרכזי הסיוע לנפגעות ולנפגעי תקיפה מינית. חייגו או חפשו בגוגל 1202.